זה תלמדו איך להעלות תמונות לוויקיפדיה. קודם כל כדאי להיות רשום, ואחרי שאתם נרשמים תחת השם שלכם, אתם הולכים להעלאת קובץ לשרת. נמצא פה, לוחצים על זה. פה יש המון הסברים על עניינים של זכויות יוצרים, ומה מותר לכם להעלות ומה לא. כרגע אני הולך להעלות תמונה שאני יצרתי לוויקיפדיה, ככה שאני יודע שאין שום בעיה של זכויות יוצרים. אני הולך הנה, ואחת האפשרויות זה קראתי את ההוראות הנעל וברצוני להעלות תמונה חופשית לוויקיפדיה. אני לוחץ ויקיפדיה, ואני מקבל מין דף של העלאת קובץ לשרת, ואני אבחר פה בשם הקובץ, נלך לבראוז, אני לדפדף, זאת בדיוק ה... זאת מערכת הקבצים שלי, זה הקובץ שרציתי להעלות, זה תמונה, קוראים לו example.pic.png. הסיומת PNG זה היה יכול להיות JPEG או הפורמט הבעייתי GIF. צריך לשים לב איזה פורמט זה, כי תכף נראה שאנחנו צריכים להתאים אותו. אז אני פותח את הקובץ, אני בוחר אותו, זה המסלול לקובץ הזה. ופה מאוד מאוד חשוב השם שאני בוחר, כי זה השם של הקובץ במערכת הקבצים שלי, אבל פה זה השם שלו בוויקיפדיה. מכל מקום יצטרכו להתייחס אליו ככה. את הסיומת אני לא משנה, היא חשובה, אבל פה אני אתן שם משמעותי שהוא יהיה בוויקיפדיה. אנחנו כולנו עובדים תחת מרחב שם אחד, כל מי שירצה להשתמש בתמונה הזאת ישתמש בשם הזה, אז חשוב לבחור שם משמעותי. אני אבחר פה את השם אורי, little dwarf, בתקווה שזה שם טוב. עכשיו אני צריך לשים לב לרישיון. יש פה הרבה אפשרויות לסוגי רישיון. אני אתיז את זה קצת. יש אני יצרתי ואני דורש ייחוס. יש המון אפשרויות. אני אבחר שאני יצרתי אותו ואני מפיץ אותו תחת GFDL. זה רישיון חופשי, קופי לפט. בחרתי את הסוג רישיון שאני רוצה. רגע, רק נוודא שהוא נבחר באמת. בסדר. ואז אני לוחץ על ה... לוקח קצת זמן כי הוא צריך להעלות את הקובץ, זה upload. רק רגע. הנה. הקובץ עלה. הוא כבר מוכר בוויקיפדיה תחת השם הזה, orylittledwarf.png. עכשיו, הדף הזה שאתם רואים זה הדף שמתאר את התמונה עם כל הפרטים, ועכשיו כתוב לי פה שאין אף דף שמשתמש בתמונה הזאת. בואו נכניס את הדף הזה, את התמונה הזאת לארגז החול. אז אני הולך פה לארגז החול, וויקיפדיה גז חול, נערוך אותו, וכאן אני שם התחביר הוא כזה, פותח כמו לינק, אני כותב תמונה, נקודותיים, שם הקובץ שבחרתי בוויקיפדיה, זה היה אורי ליטל דוואף נקודה PNG. אני סוגר, ובואו נראה את זה בתצוגה מקדימה. הנה, הוא נכנס. בואו נשמור אותו. עכשיו, יש הרבה דרכים איך לקבוע את הגודל, את המיקום שלו, אבל זה בסרטונים הבאים.